היוגה זה סדרה שאני בטוח שאין בן אדם כמעט שלא שמע עליה, לפחות אם הוא תכנן לקנות מחשב, בעיקר אם הוא סטודנט. זה כנראה הסדרה היפה ביותר של הנובה, אני מדגיש היפה, לא דרך כלל הטובה. הם מחשבים מאוד אלגנטיים, מאוד עדינים, לרוב תקים מאוד. אני לא יודע אפילו אם אפשר להשוות אותם לסדרות אחרות של מתחרים, כי כל הרעיון שלהם זה שהם מיוחדים. זה באיזשהו מקום אולי לוקח קצת השראה מאפל, קצת השראה מדל, קצת השראה הייתי יכול להגיד מ-HP, עם המחשבים המתפתחים שלהם, אבל סך הכל יש לנו פה עיצוב מיוחד שאין מתחרים. כבר. או, זו קופסה חדשה. ספונסר בכל זאת. כבר יכולים לראות שהמחשב הוא 14.5 אינץ', כיאה לדגם סטודנטים. הוא מרגיש קל מאוד, ואני אומר זאת עם המשקל של הבד ובלי שפתחתי אותו, אבל הייתי מעריך שהוא באזור הקילו 2, קילו 2.5 פלוס מינוס. לא המחשב הקל ביותר שהיה לנו פה, אבל ממש גם לא הכבד ביותר שהיה לנו פה. רגע לפני שאני עובר למחשב עצמו ונותן את הכבוד, בואו נציץ על המטען, כי אני בטוח שאתם בטח מבינים, אבל מחשב קטן לרוב אומר סוללה קטנה, ובהתאם לזה אנחנו מקבלים מטען Type-C קלאסי. מהיר וחדש. לשתי חלקים, מהיר וחדש. תקן אותי אם אני טועה ידידי, אבל זה 65 ואט. נכון. נכון? בדיוק. במילים אחרות, הקלאסי שמשתמשים בו גם בדל, ב-XPS-ים 13, המהירות התומכת ביותר שהייתי ממליץ לכל מחשב קטן, והוא בנוי בצורה מאוד קלה. הדבר היחיד שהייתי רוצה, אני יודע שזה לא אשמת לנובו, פשוט כבר ראינו את זה בדל, זה שגם החלק הזה היה יכול להתפרק. נכון. אם מטען כזה, בעיקר למחשב כזה, אתם כנראה תיקחו אתכם לכל מקום, ואם קורה משהו לחיבור הקטנטן הזה פה, אתם צריכים מטען חדש שעולה 300 שקל. לפחות. לפחות. בואו נציץ על הפנינה שיש לנו פה, ונראה מה אנחנו חושבים עליה, אחרי שראינו כבר כמה מחשבים מאוד יפים של לנובו לאחרונה, עם ה-P1 המדהים, ה-X1 החדש. אה? קודם כל, הצבע... אהבת? וואו! זה מטליק בלו כזה יפהפה, שאני... כבר רואה את החיסרון, אם אתם זוכרים את הסרטון. אה, כבר קיבל? כבר, הנה, אני רואה של... גם. כן. מגנט טביעת אצבע, אבל זה עדיין צבע מהמם. זה עדיין צבע מהמם, פשוט שים כפפות. או פתרון נדר. תשמלו אותו אחת לכמה זמן. אנחנו רואים בצורה יפהפייה את החריטה של לנובו. את הבליטה הנוטשית הזאת, שמוכרת לנו קצת מחלק מהסדרות של טינקפד, של לנובו מאוד אוהבים לשים. זה בעצם גם נותן לנו כנראה טיזינג למצלמה, אבל גם מקל עלינו בפתיחה. אני שמח לומר שאפשר לפתוח אותו גם ביד אחת, בלי הרבה מאמץ, שזה תמיד משהו שאני אוהב לעשות, ולא יכול לדוגמה ב-XPS הכבד שלי. הקטן. בואו נעבור על מחברים. יש לנו פה... צרה לנו. קצת מעניין. קודם כל... יש לנו פה, אני רואה את כפתור השליטה במצלמה. נכון. זה מגניב, שונה ומעניין. כפתור הדלקה, אני מניח? נכון, הם עברו מכפתור פיזי לכזה, זה קצת... מחבר את ה-IPC, זה מוזר, אבל זה לא דבר רע. תכף נראה את המקלט ונראה איך זה משפיע. אנחנו יכולים לראות שהוא מאוד, מאוד דק. מאוד, וואו. ואני אוהב את זה. ובצד השני, כמו שמישהו התערב איתי מקודם והוא צדק בהתערבות והרוויח 10 שקל, עוד שתי טייפ-C. מה שאנחנו לא רואים זה HDMI, מה שאנחנו לא רואים זה RG45, מה שאנחנו לא רואים זה USB. אחרי שהיינו בלייב תוך כדי, סתם ברברתי שעה. כן. מה שאנחנו לא רואים שיש פה זה אף חיבור שהוא לא טייפ-C. וזה אומר שאתם תצטרכו דוק סטיישן או מטעמים, שלצערי לא מגיעים באריזה. עוד משהו שהייתי שמח לקבל, אבל אני יכול להחליק על זה, כי הטייפ-C בימינו נהיה כל כך דומיננטי שכבר אי אפשר להגיד שהוא לא נותן את כל מה שצריך כמעט. הדבר היחיד שבאמת מפריע לי זה שאין פה HDMI, כי כבר ראינו מחשבים של 14.5 עם HDMI, לא דקים כאלה, אני מסכים, אבל זה עדיין לדעתי היכולת שהוא להשנפצר בו. או מתאם טייפ-C ל-HDMI. בקופסה. כן.
בסדר. כמו שחברות אחרות עושות, אבל אנחנו לא באים פה לשפוט, אנחנו באים פה לדגום. אין לי שום תלונה על הייצוב, למעט עניין היציאות, הוא באמת נראה יפה. אגב, זה המחשב הראשון שאני גם חושב שאין לו אפילו יציאת אוקסו קורא כרטיסים, שזה כן קצת מוזר לי. כי זה דווקא משהו שיש בהרבה מהדגם למדקים, ועוד פעם אני יכול לחיות עם זה, אבל אני יודע שיש כאלה שזה הפריע להם. בואו נציץ קצת על הלמטה שלו. ברשותכם, אני מסתיר את המידע שאתם לא אמורים לראות, אבל יש לנו פה בעצם יציאת עברור כפולה. אפשר לראות את הרמקולים בצדדים, את הסטנדים המיוחדים שלו. בסך הכל מבחינת עברור הוא נראה אלגנט ביותר. בואו נגיע לשלב הפנימי יותר. הללויה. רפלקטיבי, איזה על הפנים. אוקיי, קודם כל, אני לא רגיל לזה, אני מצטער, מה אני רואה פה? פלסטיק פרי פקג'ינג, נחמד, ואם בן אדם אקולוגי. וורי פרי פלנט, סריקה לברקוד שאמור, אוקיי, זה היוזר גייד, בעצם במקום להביא חוברת הם פשוט הביאו אופציה לסריקה, אני מניח שיש 4 אנשים בעולם שהשתמשו בזה, ו-400 מיליארד שלו. וואו, תקשיבו, אני תמיד אוהב לרדת בסרטונים שלנו על המקלט של הטינקפד, שהיא משעממת אותי, שהיא לא משתנה, זה מגניב ברמות. אני לא יודע מאיפה להתחיל. בוא נתחיל מהטראקפד, כי הוא פשוט ממגנט אותי בעיניים. אני מאוד אוהב את זה שהוא גדול יותר. אני מרגיש שהוא לחיץ באופן כללי, אבל הוא לא מגנטי, נכון? אנחנו נדליק אותו ואנחנו עוד נגלה עוד ביחד. שבמקרה כזה זה אומר שהוא עדיין מאוד נוח לשימוש, אבל אולי טיפה יותר איטי. אנחנו רואים עוד פעם חריטה של היוגה, את שני הרמקולים הסטריאופונים בצדדים. ואנחנו כבר רואים ספוילר להפתעה שאתה אומרת לנו בהמשך, המעבד שיש לנו פה הוא של סנאפ דרגון. איזה סנאפ דרגון? הסנאפ דרגון אליט איקס. יפה! שרשום לי פה, אבל גם זכרתי, קודם אני רציני. הנקודה היא שזה עוד מחשב, בנוסף למייקרוסופט שראינו מוקדם יותר השנה, שמשתמש במעבדים החדשים של סנאפ דרגון, של קואלקום, שאמורים בעצם להיות אופציה חסכונית יותר למי שמעדיף סוללה וחיים על פני ביצועים. זה עדיין עכשיו למעבד החזק ביותר שנראה בסנאפדרגון לפחות בשנה הקרובה, לפחות הלפטופ, ואנחנו כבר הולכים לבדוק כמה הוא שווה באמת. אבל רגע לפני זה, בואו נדבר על הייצוב עוד רגע אחרון. המסך, כמו שנאמר מקודם, מאוד רפלקטיבי, שזה כנראה אומר שהוא מסך מגע, אבל זה גם אומר לנו שהוא מסך אולד, שאנחנו תכף נראה כמה הוא באמת שווה. אנחנו עוד לא יודעים את הרזולוציה. המקלדת באמת נראית יפה מאוד, אלגנטית, ואני אוהב את השקע הזה. שהכל מרגיש כאילו זה כמו טבלה בפנים, ושכל השאר מפרד. הדבר היחיד שבאמת חסר לי זה כפתור הדלקה פה. אני לא יודע למה הוא פה, אבל אני לא מאמין שצריך להתרגל לזה יותר מדי. ועם החפירה הזאת, בואו נדליק אותו. טדאם! אז פתחנו, התקענו, השתעשנו איתו, היינו איתו כמה שעות רק בשביל לוודא, לפה ולשם. קודם כל, וואו, כאילו, תראו את המסך. אנחנו רואים פה 3K של מסך אולד עם 90 הרץ. זה כאילו לנובו החליטו לקחת את כל הרף של הסטנדרט היום למחשבי סטודנטים ולהעלות באחד. בדרך כלל נותנים 2K, בוא נותן 3K. בדרך כלל נותנים 60 הרץ, בוא נותן 90 הרץ. אולד כבר ראינו בהרבה הרבה הרבה מחשבים לאחרונה, וכידוע לכם אני חובב גדול של אולד. המסך של לנובו עדיין מושך אותי ברמה אחרת. אני לא יודע אם ראיתי בזמן האחרון מסך מחשב יפה כל כך ועמוק כל כך. כן, הוא קצת רפלקטטיבי וכן, הוא קצת מציק בעין, אבל כמו שאמרתי בעבר בסרטון המייקרוסופט, זה משהו שדעתי אפשר שם בזווית, בהרגל או בתאורה. מעבר לתמונה, אני רוצה לדבר על זה שכן, יש פה כמה שינויים ויזואליים קלים שלא ציינו קודם. קודם כל, הטראקפד הוא באמת לא מגנטי, במילים אחרות הוא לא מהדורות החדשים יותר, כמו שראינו בדגם הקודם. עדיין, זה טראקפד מאוד נוח, ארוך ורחב. המקלדת אגב עברה שינוי מהיוגה הקודם, היא עדינה יותר, המקשים יותר עמוקים. עמוקים ומאוד נוחים למגע,
התאורה שלה מאוד עדינה, ואפשר גם, גם לשלוט בתאורה. היתרון הכי גדול שאני יכול להגיד שיש לה מקלדת, זה שאני מרגיש שהיא בנויה בצורה מאוד קלה ונוחה, גם להקלדה ביד אחד וגם להקלדה בשתי ידיים. זה משהו שנדיר שאני אומר על מקלדות לא מלאות. המפרט שיש לנו פה הוא די פצצתי. אנחנו כן נרחיב עליו יותר בסרטון באנגלית עם מבחנים וטקסטים. מעבר, אז אני כן מציע לכם לעקוב אחרי מיסטרי לסרטון שהגיע ביחד עם הסרטון הזה. אבל בגדול מה שיש לנו פה זה, כמו שאמרנו, את מעבד הסנאפ דרגון X Elite, שכיום נחשב למעבד הסנאפ דרגון החזק ביותר שיש ללפטופים. אם אתם זוכרים מסרטון ההשוואה שעשינו עם מייקרוסופט, אנחנו יכולים להבטיח לכם שיחזיק לפחות 10 שעות, ומה שנאמר לנו וחקרנו, עבודה. עד 13 שעות עבודה. אנחנו כן נבחן את זה לעומק בסרטון באנגלית, כי לצערי אין לנו את הזמן לבדוק עד שהסלולה תיגמר ואת זמן שלו. אני כן רוצה לציין שהוא מגיע להם Wi-Fi 7 ובלוטוס 5.3, שזה תמיד טענות דורות. אני מתחיל להתרגל לזה שעברנו דור, אז אני אציין את זה כנראה בכמה ביקורות הבאות לפני שאני אבין שמיותר לציין את זה. עדיין, זה תמיד כיף לי לראות שדרוג טכנולוגי כזה. ההפתעה אולי הכי מגניבה שראיתי פה היא הרם. יש לנו פה 32 רם, שזה כמות פסיכופתית למחשב שתיאורטית לא נועד להיות חד ביצועים, ועדיין תמיד כיף שהוא מגיע עם אחד כזה. אבל ההפתעה יותר טובה היא סוג הרם. כבר ראינו שיש לנו מחשבים שמגיעים עם ה-DDR5 החדש, או יש לנו את ה-DDR5 בוסטד, שבמילים אחרות מהיר יותר ב-20% מה-DDR5, שגם כך היה קפיצה ענקית מהדור הקודם. אין פה באמת מינוסים מבחינת המפרט, הוא כמובן מגיע עם טרה של SSD, חסול מהיר במיוחד. הכרטיס מסך זה כרטיס אינטל סטנדרט, אבל עדיין מהדורות החדשים. אינטגרייטד. במילים אחרות, הוא כן תיאורטית יכול להתאים לכם לרמה מעל מה שכרטיס מסך מינימלי מגיע. עדיין לא היינו ממליצים עליו לגיימינג או לעבודה מסיבית, אבל זה הפך אותו למחשב מאוד נוח ויעיל, מהרבה בחינות שכן יכולות לשמש אתכם. עריכה קלה, פוטושופ, דברים יותר עדינים, וזה תמיד נוח שיש אופציה כזאת. אין לי באמת עוד משהו שאני חייב לציין, אבל אני רוצה עוד פעם לומר כמה שכל החבילה הזאת יחסית מאוד מאוד שלמה. לנובו ידעו בדיוק למי המחשב הזה מיועד, שזה בעיקר סטודנטים, אנשי עסקים, אנשי משרד, הם נתנו את הכל. הוא קל, המקלדת שלו טובה, המסך שלו מהמם, גם לסרטים, גם לעבודה, גם להכל. אני יכול להיות עם המסך הזה כל היום. אין פה איזשהו חיסרון למעט החיבוריות, שכמו שאמרנו אפשר לפתור בקניית דוק, והמחיר שלו הוא לא בשמיים. המפרט שלו, כמו שאמרנו, די מודרני, וקשה עדיין למתג את המעבדים של אינטל בטווח המחיר, זה לא כמו של קואלקום, סליחה. של אינטל אנחנו כבר עודים מהטווח של ה-i7, i5, אבל עם קואלקום אנחנו עוד בזירה חדשה. כל התענוג הזה מגיע בטווח מחיר שנע בין 7.5 ל-8,000, וזה באמת באמת לדעתי שווה את זה. הפעם ראשונה כן, שאתה אומר כן, שמה זה שווה. כן, כן, כי יש לנו פה הרבה מאוד דברים שהם אמנם מעל המינימום שאתם חייבים, אבל הם בהחלט יכולים לשרת אתכם. המסך הזה לבד, הייתי מוציא עליו איזה 3,000 שקל. אנחנו באמת באמת מאושרים שנתנו לנו לבדוק את כל הדבר הזה. אני לא ציינתי דבר אחרון, למרות שהוא יוגה ומדק מאוד, הוא לא מתהפך 360, שזה אפשרי, לא כל הארגות עושים את זה, בניגוד לסטיגמה. הוא כן אגב עם מסך מגע, אני לא ציינתי את זה כי אני רציתי לקוות שכולנו יודעים שיוגה תמיד עם מסך מגע. זה יוגה, זה הקטע שלהם. ותארגו אותי אם יש עוד משהו שאני צריך. אני כן עדיין אשמח לראות איתכם את הסרטון של מיסטרי. ועשה את כל הבדיקות, לבדוק את הכוח של המעבד, המהירות של הרם החדש, והשלמות של דברים שאני עשיתי, כגון בדיקת שמע ובדיקת איכות של סרטון אולי. עד אז, תודה רבה על הלפטופ הזה, תודה רבה על הסקירה המרגשת הזאת. אני אשמח לחבר כזה אצלי. לא, הוא יפה. כי תראו, תראו אותו, תראו, אלוהים, תראו איזה יופי. אל תישארו עם הלפטופ המאפון שלכם, קנו את זה, תהיו מעל הסביר. ביי. ביי.